כשהייתי ילד, שאל אותי אבא, הרב אליהו זיכרונו לברכה, למה אומרים החכם עיניו בראשו? וכי איפה העיניים של הכסיל? בגב שלו? גם בראשו. והוא הסביר לי שכשאדם מסתכל דרך התבוננות, אז הוא ממש רואה למרחוק, ממש בחינת חכם עדיף מנביא. ממש רואה רחוק. וכשאדם מסתכל רק בעיני בשר, בעיני כסיל, אז הוא בחושך הולך. השבוע ראיתי דוגמה ממשית לראות איך זה מתרחש. הייתי השבוע בבית חולים וראיתי שכל הרופאים וכל האחיות וכל כל הזמן מחטאים את הידיים שלהם, למרות שכשאתה מסתכל בעיני בשר, אתה רואה שהכל נקי ומצוחצח. אז מה אתם מחטאים את הידיים כל הזמן? וכל אחד יכול להסביר לך, לא, כבוד הרב, תבין, זה... יש דברים שבעיני בשר לא רואים, אבל במחשבה, בהתבוננות, במחקר, מניסיון, אנחנו יודעים אותם. למזלנו, עובדים בבתי חולים עם עיני חוכמה ולא עם עיני כסילים. לא רק בנושא הזה, כל הרפואה ככה בנויה. כי לפעמים אדם צריך להתבונן ולא לתת למראה החיצוני לטשטש את הראייה האמיתית. אולי זאת הסיבה שכשאדם רוצה לחשוב, אז הוא עוצם עיניים, שהעיני בשר לא יסתירו לו את עיני המחשבה. כשאדם רוצה להתפלל, אז הוא עוצם עיניים. אולי זאת הסיבה שבגללה רבי שמעון בר יוחאי, שרצה לראות את הגאולה העתידה ולראות את העולם האמיתי, הסתתר במערה 13 שנה, כדי שלא יטשטשו לו את המבט האמיתי. ואולי זאת הסיבה שבגללה תיקון חצות אומרים בחצות לילה. אז אתה יכול לראות באמת את העתיד, אז אתה יכול להתפלל עליו מעומק הלב, ואולי זאת הסיבה שגם סליחות אנחנו מהדרים לומר אותה באשמורת הבוקר, כשאין מה שיפריע לראות את האמת נוכחה. יהי רצון שנזכה לגאולה השלמה בקרוב, אמן.